זוהי לשכת הרווחה של עיריית ירושלים. זה החדר של חני. זוהי חני, עובדת סוציאלית מקצועית ומוכשרת. חני, תרימי קצת את הראש. מעולה חני. זהו סרט שמציג למה ממש שווה לעבוד בשיטה לחשיבה תוצאתית, שמוגש מטעם רינת והצוות המוביל לחשיבה תוצאתית באגף הרווחה. כל יום חני מגיעה לעבודה בשמחה, בתחושה של שליחות ורוגע. חני מסיימת את יום העבודה עייפה, מוצפת ודואגת. מכיוון שבמשך היום אלו רק חלק מהבעיות של הלקוחות שחני צריכה לטפל בהם. חני עובדת סוציאלית מנוסה, כבר שנים היא עוזרת להמון משפחות. מי מתאם ועדה למשפחה? הלו? חני עושה עבודה מצוינת בכיבוי שריפות. חני. מה? את יכולה להירגע רגע? איך אני ארגע? בעזרת חשיבה תוצאתית. חשיבה תוצאתית? ושינוי תפיסתי. שינוי תפיסתי? כן, אבל לפני שנתחיל, קודם ננקה את השולחן. עכשיו מה? עכשיו בואי נחזור רגע אחורה. בשלב הראשון נדייק את הגדרת הבעיות. למשל, בעיות בניהול תקציב משק הבית. נמקד. חסר 3,000 שקלים לאיזון החודשי. עוד דוגמה, בעיות בין הורים לילדים. נמקד, קשיים בקשר בין האב לבנו המתבגר. וכן הלאה. במפגש עם הלקוחות, כמובן שכל התהליך צריך להיות בשיח משותף, בשפה ברורה ופשוטה. סליחה, לא שמעתי? בשפה ברורה ופשוטה. בואו ננסה לדבר בשפה פשוטה, ברורה ובנחת. יופי, כל הכבוד חני. לאחר מכן, נזהי יחד את עוצמת הבעיה. זה יעזור לנו לקבוע את סוג המענה וסדר העדיפויות. חני, כדי לפגוע במטרה, צריך להגדיר יעדי תוצאה לכל אחת מהבעיות. מה? כבר עכשיו? אם לא נגדיר עכשיו תוצאה, לא נדע לאן נרצה להגיע. בואו נחזור רגע אחורה. ניתן דוגמה בקשיים בין הורים לילדים. יעד התוצאה יכול להיות הנמכת עוצמת הקונפליקטים במשפחה. בבעיות בניהול תקציב משק הבית, יעד התוצאה יכול להיות איזון בתקציב המשפחתי. בקיצור, לפני שרצים לטפל בכל הבעיות, חשוב להגדיר במדויק לאן רוצים להגיע, איך ייראה השינוי ולכוון ליעדים שנוכל יחד להשיג. הגדרת היעדים תאפשר לנו לבחון את עצמנו לאורך הדרך ואף לבחור במסלול חדש במקרים שלא הכל ילך כמו שרצינו. זה פחות או יותר מה שאני עושה כבר שנים. אתה בטוח שזה יעזור? החשיבה התוצאתית מאווררת אותנו מהחשיבה האוטומטית שלנו ומהמענים שנציע. התהליך הזה יסדר וימקד את ההתערבות שלנו, יחסוך זמן, וככה נוכל להתקדם ולחוות הצלחות יחד עם הלקוח. ועכשיו, הפתעה. זוהי מערכת הרווחה שלנו. נכון שהיא יפה, חני? לאחר שנתעד במערכת הממוחשבת שלנו את התהליך, נוכל למקסם את התוצאות ולעקוב יחד אחר השינויים לאורך זמן. זו שיטת העבודה באגף הרווחה בירושלים. כדאי ליישם את השיטה לחשיבה תוצאתית גם בישיבות הצוות, ועדות ההיגוי, מפגשי ההדרכה, כך נוכל לתת לכל תושבי העיר מענה יעיל ואיכותי יותר ולהוביל מאות משפחות לחיים טובים ומאושרים. תודה לך אדון קריין, ממש תודה על הכל. קוראים לי משה. אז תודה לך משה. בבקשה חני.